מכבי חיפה אה, מגיעה למשחק הזה כשהיא אה, לאחר ההדחה, אה, הדחה אה, כואבת אני אפילו אוסיף ואומר אה, מהגביע, כי מכבי חיפה חלמה דאבל, היא חלמה אה, להניף אה, גביע ובטח חלמה להיות לא לפחות בחצי גמר ולאחר אה, שהיא מפסידה שתיים אחת אה, לנתניה, לאחר הארכה בתום 90 דקות עד כמה הדבר הזה אה, יכול להשפיע לטובה או לרעה ואני אסביר כי כשאתה מודח ממפעל יש ביקורת ויש אכזבה, וכשאתה מגיע למשחק הבא אתה מגיע מסוג של מומנטום שלילי, אתה מגיע אחרי הפסד והדחה. מצד שני, אנחנו כבר למדנו בעבר שבמכבי חיפה, כשהיא מגיעה, אחרי שהיא חבולה, אחרי סתירה, אחרי מכבי חיפה בכר ידע לקחת את זה למקומות טובים ולקחת את הכאב הזה למקום של התפוצצות במשחק שבא לאחר מכן. אז איזו מכבי חיפה לדעתכם נראה ביום שני, מכבי חיפה שמתעלת את ההפסד הזה למשהו שהוא וואו, או שזה משהו שישפיע עליה דווקא לרע מול הפועל חיפה בדרבי. תראה, אני אגיד לך קודם כל שאני מסתכל על הדרבי ואני רואה איך הפועל חיפה מגיעה ומכבי חיפה מגיעה. אתה יודע מה? שתי קבוצות ברמה שווה. אני אומר לך את האמת, דוגרי וחד משמעי, ואני מסתכל על השלושה חודשים. עד שתי. כדי כך? עד כדי כך. מכבי חיפה לא יותר טובה מהפועל חיפה. הפועל חיפה יותר כישרונית, הפועל חיפה יותר מאורגנת, יותר מסודרת, יותר, הפועל חיפה יותר, יותר, יותר מאורגנת. לא, מכבי חיפה יותר כישרונית, okay. זה ידוע, זה לא צריך להיות פה, לשבת בה עוד פעם ולהגיד את זה. הפועל חיפה יותר מאורגנת, יותר מסודרת, יותר טקטית, יותר ממושמעת, יותר אחראית. וזה עושה את הדרבי למצב של שווה בשווה. עכשיו, כשאתה לוקח את מכבי חיפה האחרונים, ואני אומר את זה, מ... אתה יודע, היום כולם כבר התחילו להגיד את זה, הם חכמים אחרי חודשיים <laughs> וחצי, שלושה שאני אומר את זה, מכבי חיפה חזרה להיות mm -hmm. מופקרת כמו בעשר שנים השחורות שהיו כאן.